תודה רבה לארגון הצלה וחילוץ על הציוד של עזרה ראשונה שהם נותנים לבית הספר. בבית הספר לומדים מאות ילדים ותאונות לצערנו קורות, והציוד הזה הוא ציוד שממש מסייע ביומיום להצלה ולמתן מענה לפציעות חס ושלום, דברים קטנים, תודה לאל. בלעדיו בית ספר כמובן נמצא בסיכון גדול, וברוך השם תודה שיש נדיבים שעוזרים ונותנים לכולנו. תודה רבה.